לרדת במשקל אני יודעת, אבל איך שומרים עליה לאורך זמן? זאת שאלה ששואלים אותי הרבה, ואני רוצה להתייחס אליה היום בלייב השבועי שלי. ברוכים הבאים לציפי לייב, הלייב השבועי כל יום ראשון באחת בפייסבוק. וכאן מגיעה הודעה חשובה מאוד. הזמן של הלייב הולך להשתנות. בשבוע הבא, הלייב השבועי שלי יעבור לימי שלישי, בשעה 4 אחרי צהריים. פשוט היו כמה בקשות מאנשים לעשות את זה בשעות אחרי צהריים, שהם יוכלו לצפות. הם נורא רוצים לצפות בזה ממש בלייב ולא את ההקלטה, ואנחנו נעשה ניסיון להעביר את הלייב השבועי ליום שלישי בשעה 4 אחרי צהריים. אז אנחנו ניפגש בשבוע הבא ביום שלישי. ואני רוצה להתייחס לשאלה הזאת. לא כל כך מעלים שאלות כאן אולי בלייב, אתם לא רואים, אבל האמת היא שאני מקבלת המון פניות, אם זה באימייל, אם זה בוואטסאפים, אם זה בשיחות טלפון שפונים אליי, והמון המון פעמים, ואני רוצה להתייחס לשאלה מאוד נפוצה. כשאני אעלה את השאלות האלה שאנשים שואלים, אנחנו נדבר על טלי מתל אביב, שזאת אישה דמיונית שמייצגת את הנשים ששואלות את השאלות, אותה אישה ששאלה, ואנחנו נשמור על הפרטיות שלה, אז אנחנו פשוט נקרא לה טלי מתל אביב. אז טלי מתל אביב פנתה אליי ושאלה אותי, ציפי, לרדת במשקל אני יודעת, אני מומחית בלרדת במשקל. מה לאכול כדי לרדת במשקל? אני יודעת. הבעיה היא שאני לא מצליחה לשמור את זה לאורך זמן. יש לי המון מה לומר לטלי מתל אביב. קודם כל אני רוצה לדבר, אני חושבת שאחד מהדברים הכי קריטיים בעניין הזה, זה מנטליות הדיאטה, שאני מדברת עליה הרבה. אני יודעת שאנשים כשמסתכלים על לרדת במשקל, הם בעצם מסתכלים על איזשהו פרויקט של לרדת איקס קילוגרמים, כי הם בעודף משקל, או לא נוח להם בתוך המשקל שלהם. אם יש מישהי ששוקלת 90-95 קילו ונוח לה וטוב לה, היא לא צריכה לשמוע את הלייב הזה. אני מדברת על האנשים שרוצים לרדת במשקל, וכי לא נוח להם בתוך הגוף של, בגודל שהוא, ואז הם בעצם רואים את זה כאיזשהו פרויקט, פרויקט לרדת 10 קילו, פרויקט לרדת 15 קילו, הולכים לתוכנית כדי לרדת 20 קילו ב-20 שבועות, או לא יודעת מה, או 10 קילו ב-10 שבועות, הולכים בשביל הפרויקט של לרדת מהמשקל. ובעצם מה שקורה זה שבאיזשהו שלב הפרויקט נגמר, ואז הם חוזרים למה שהם היו. וכאן הסוד של העניינים. בואו נודה באמת, בסביבה התזונתית שלנו היום, אי אפשר להיות מה שהיה, אם מה שהיה הוביל את הבן אדם או את האישה. טלי, אני אומרת לך, טלי מתל אביב, אם את, כן, היא אכלת בצורה שגרם לך לשקול 20 קילו או 15 קילו יותר ממה שנוח לך, אין יום שאת תוכלי לחזור לאכול ככה ולשמור על ה-15 קילו ירידה במשקל. היום הזה לא יגיע. אין נורמלי ולא נורמלי. יש מה שהיה ויש משהו חדש. כל עוד שאת תוכלי סוכרים וקמחים בכמות שהוא מעבר לכמות קטנה מאוד, או בכלל, אם יש אנשים שלא מסוגלים לאכול בכמות קטנה, אז זה אומר שהם חייבים להימנע לחלוטין. ואם את חוזרת לאכול סוכרים וקמחים, אפילו בכמות קצת יותר ממה שהגוף שלך מסוגל לסבול, את תחזירי את המשקל. ולכן זה לא יכול להיות פרויקט של ירידה במשקל, ואז כאילו הפרויקט נגמר. זה צריך להיות שינוי במיינדסט, הסוויץ' הראש הזה, שאוכלים אחרת, חיים אחרת עם האוכל, שמשנים ממש את הקשר עם האוכל. טלי, אם את רוצה להישאר במשקל, אם את ירדת במשקל ואת רוצה לשמור עליה,
את חייבת לשנות את ה, לעשות את הסוויץ' במוח. ואני רוצה לתת דוגמה, אוקיי? דוגמה של רונית. רונית עשתה את הסדנה, משקל בריא וראש חופשי, כבר מעבר לשנתיים. היא באה כדי לרדת 12 קילו, זה מה שהיא רצתה. היא לא ירדה 12 קילו, היא ירדה 19 קילו, אוקיי? לקח זמן. היא ירדה 19 קילו במשך שנה או שנה ויותר. אבל רונית עשתה דבר מאוד מאוד נכון וחכם. רונית קלטה שזה לא עניין של לעשות דיאטה ופשוט כאילו להפסיק לאכול סוכר וקמח לחודש או שלושה חודשים או 90 ימים או מה שזה. היא ממש עשתה את הסוויץ' בראש. והיא פשוט החליטה שכל המתוקים והבטקים והלחמים וכל מיני דברים כאלה, הם פשוט לא חלק מהחיים שלה יותר. וככה היא שמרה על הירידה במשקל. עכשיו, היא נסעה לחול. ובחול, היא סיפרה לי, היא שחררה. מה זה אומר שהיא שחררה? היא החליטה שהיא לא שמה לב למה שהיא אוכלת. היא אכלה פיצות וגליטות, והיא סיפרה לי, היא אמרה לי, ציפי, זה לא שעשיתי איזה בולמוסים מטורפים של מתוקים ובצקים ומזון היפר מעובד, פשוט לא הייתי מודעת, לא שמתי לב, לא ספרתי, לא כלום, בצורה כאילו, בתור החלטה מודעת, החלטתי שבנסיעה בארצות הברית, אני לא שמה לב, אני פשוט אוכלת מה שיש, מה שבא לי וזה הכל. בשבועיים שהיא עתה שם, או שלושה שבועות, מה שזה לא היה, היא עלתה חזרה 5 קילו. עכשיו, היא הורידה אותה. המאמץ להוריד אותם, כי היא חזרה למוטב, וחזרה לאכילה הנכונה לה, הנורמלית שלה, הנורמלי החדש שלה, היא חזרה אליה כשהיא חזרה מחול, והמזל של רונית היא, שההתמכרות של רונית לסוכרים ובצקים היא לא בדרגה מאוד חמורה. אז היא אכלה די בקלות לחזור למותר שלה, לקח זמן, אבל היא הצליחה להוריד את המשקל הזה חזרה, כאילו, והיא בסדר. אבל אתם צריכים להבין שהביולוגיה של הגוף שלנו הוא כזה, שכשאוכלים, והסביבה התזונתית שלנו היא כזאת, שמי שלא עושה מאמץ מיוחד לאכול בריא, הוא ישמין. סביר להניח. במיוחד, במיוחד, אם אתם אנשים שיש לכם יותר משיכה למתוקים ולבצקים, זה משהו שקשה לכם לאכול קצת ולהניח לזה. אז סביר להניח שאם אתם לא פועלים במודעות, זה פשוט יחזור חזרה. ולכן זאת התשובה שלי לטלי מתל אביב. זה נכון, לרדת במשקל זה לא הקונץ. הקונץ הוא לשמור. והדרך לשמור זה להבין שכדי לאכול בריא בימינו צריך לעשות מאמץ מיוחד וצריך לאמץ כללים מסוימים כדרך חיים, ממש לשנות את המיינדסט ולהגיד אני לא אוכלת א', אני אוכלת ב', אני אוכלת, כן, אם אתם יכולים לאכול מעט, לעשות לעצמכם איזה כאילו מסגרת מאוד מאוד ברורה ומוגדרת לאכילה של מוצרים מסוימים שמשמינים אותנו, קרי יש בהם סוכר וקמח, אז על הכיפק, ואם אתם רואים שזה לא משהו שאתם מסוגלים לעשות, כאילו אתם שמים גבול ושוב פורצים אותה, ושמים גבול ושוב פורצים אותם, אז צריך לעבור תהליך ארוך טווח, תהליך באמת של לשנות את הדפוס החשיבה. גם זה חייבים להגיד, ואני חייבת להגיד לכם, וגם לך טלי ולכל מי שמדברת על זה, לפעמים לעשות את השינוי הזה, זה לא מספיק לעשות איזושהי תוכנית מוגדרת של 8 שבועות, כמו הסדנה שלי, או של 12 שבועות, לפעמים צריך מסגרת ארוך טווח. לדוגמה, אלה שבאות לסדנה של 8 שבועות שלי, של משקל בריא וראש חופשי, יש מסגרת המשך. ויש לי נשים שנמצאות בקבוצת תמיכה פעם בשבוע, במשך שנים כבר הן נמצאות אצלי, כי הן יודעות שבלי המסגרת הזאת מאוד קשה להן לשמור. המאכלים שממכרים עושים ממש שינויים במוח. ולהחלים מאותם שינויים, ובאמת לאמץ דפוסי פעולה, זה לא רק עניין של לחשוב, זה לא רק עניין של לדעת מה לעשות, זה לא רק עניין של להיות משוכנעת מה צריך לעשות. כדי באמת בפועל לעשות את זה, זה דורש המון תרגול והמון תמיכה. ולפעמים קשה לעשות את זה לבד, וצריך מסגרת לטווח הארוך,
יש כאלה שצריכים את זה. אז זאת התשובה שלי אלייך, טלי. אם את עשית תוכנית וירדת, אבל עלית חזרה, ועשית תוכנית וירדת, ועלית חזרה, בואי תלמדי למה זה קורה. תלמדי איך זה עובד בראש, ואז צריך להבין שזה עניין של דרך חיים. זה באמת משהו שצריך לאמץ אותו forever, for good. באמת, כאילו לעשות את השינוי, לא לראות את זה כפרויקט, ואז אני ארד והכל יהיה בסדר. יורדים, וכדי לשמר, צריך באמת לשמר שינוי של אורח חיים, לעשות את זה. לא לראות את המאכלים האלה כצ'ופר. כל הגלידות, כל המתוקים והבצקים והמזון היפר מעובד, ברור שהוא מאוד מאוד טעים. ואני יודעת שהיום מבחינת תרבותית זה מאוד מקובל. אבל האמת היא שהם לא צ'ופרים, אנחנו לא מצ'פרים את עצמנו. כשאנחנו אוכלים זבל, אנחנו בעצם הופכים את הגוף שלנו לפח אשפה. אז תאהבו את עצמכם. תאהבו את עצמכם לא לשמונה שבועות או לעשרה שבועות, תאהבו את עצמכם בדרך שתעשה לכם את השינוי המחשבתי, השינוי במיינדסט, משהו שבאמת התכנון הוא לשמר את זה לכל החיים, משהו שאתן יכולות לחיות איתו לכל החיים. זה המסר שלי, אלייך טלי מתל אביב, שכמו שאמרתי זאת אישה דמיונית שבעצם מייצגת את אותה אישה ששלחה לי את השאלה הזאת על איך אנחנו שומרים על ירידה במשקל, כי זה באמת הקונץ האמיתי, הדבר הגדול. שיהיה לכם המשך יום נפלא, שבוע טוב. תזכרו, אנחנו נפגשים בשבוע הבא, יום שלישי, בשעה 4 אחרי צהריים. שיהיה לכם רק טוב, אוהבת אתכם, ביי ביי.